למה כל כך חשוב לקחת קומפלקס של ויטמיני B כשאת לוקחת גלולות? אז ככה, כשאנחנו בעצם נוטלות גלולות, בעיקר מהגלולות המשולבות, יש ירידה בספיגה של הוויטמינים מקבוצת ה-B, בעיקר B6, B9 ו-B12, שהם בעצם קופקטורים שעוזרים לפירוק של חומר שנקרא הומאוציסטאין בגוף. עכשיו, כשיש לנו בעצם דילול ברמות שלהם, מה שקורה, יש לנו הצטברות של החומר הזה, והחומר הזה, לצערנו, הוא חומר שכשהוא ברמות גבוהות מדי, הוא גורם לתהליכי חמצון. כשיש לנו תהליכי חמצון, אז הוא בעצם מביא לתהליכי חמצון של קולסטרול, ומביא לכך שיש לנו שקיעה של הקולסטרול המחומצן, ותהליכים של טרשת. עכשיו, אם יש לנו גם איזושהי בעיה בנוסף לזה, באיזושהי קרישיות יתר, אז יש לנו בעצם שילוב קשוח של יצירה של קרישי דם. לכן מה שמומלץ בעצם זה אם את לוקחת גלולות בעיקר לאורך זמן, תבדקי את רמות הוויטמיני B שלך, תבקשי בדיקה לרמות B12 ו-B9, ובכל מקרה שווה לתוסף. הגלולות מהדורות החדשים אפילו יש בהם תוספת של B9 כדי למנוע את ההידלדלות הזאת בוויטמינים האלה. זהו, מקווה שעזרתי, שיהיה יום טוב.